שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 בספטמבר 2016, שבוע טוב לכולם. ירח בגדי במשושה לנפטון בבוקר, ירח שיכול דווקא להביא שילוב מצוין בין עבודה, רצינות ואחריות לבין יכולת לחשוב למרחק, להשתמש בדמיון ולהשתמש בהשראה כדי לפתח דברים כאן במציאות. יש זוויות יפות לדרקונים לאורך היום, ואז הירח נצמד לפלוטו במרובע לוונוס בשעה 7 בערב. תזכרו שטרנזיטים מרגישים כמה שעות לפני, כמה שעות אחרי. כשהירח נצמד לפלוטו זה זמן אינטנסיבי, זה זמן מאוד רגשי, זה זמן דרמטי, וזה זמן גם כן שהצ'קרות התחתונות שלנו פועלות יפה יפה, גם באופנים סקסואליים, אבל גם באופנים יצריים באופן כללי, ורגשיים באופן כללי. המרובע לוונוס יכול לעשות קונפליקטים במערכות יחסים בזמן הזה, אנחנו צריכים להיזהר ביום ראשון בערב ממריבות בתוך מערכות יחסים. השמש עדיין מרובעת למרס ובמדויק היום, זמן במיוחד להיזהר מתאונות בבית, בעבודה ובדרכים, ולהיזהר מקונפליקטים ומריבות. ונוס גם במרובע לפלוטו עוד פעם מביא איתו העצמה של כל הסכנה שנמצאת בתוך מערכות יחסים. לשים לב למריבות בתוך מערכות יחסים, זה זמן שנוטה לכיוון הזה ויכול להביא לשינויים הרי גורל בתוך מערכות יחסים שישפיעו גם לטווח קדימה. תודה רבה שהקשבתם, זה הכל היום ושיתחיל לנו באמת שבוע מצוין. כאן בועז פיילר, להתראות.